של מי שנחשב לאחד מאבותיו של הרוק הישראלי, הלא הוא דני סנדרסון. סנדרסון טבע את חותמו על עולם המוזיקה והבידור הישראלי במשך למעלה מ3 עשורים. הוא כתב והלחין עשרות לעיתים ונחשב לאחד מבכירי המוזיקאים ונגני הגיטרה בארץ. את שיריו הנפלאים כתב ללהקות כוורת, גזוז ודודה, אותן הקים. כמו כן הצליח בקריירה עצמאית וזכה בפרס אקו"ם. אז קבלו בבקשה את מקהלת ילדי צופים במחוזת דני סנדרסון. אחד. משחק פה לא משהו, מצלמה פה. זה הכי טוב שיש, מה לעשות? אני כל שנה מצלם, אף אחד לא רואה את זה. מצלם זה לפי דוד צילמתי, בלי לשקר. לפני שאת עוזבת, נשמטת מידי קלף נוער שזרוק לך, רוני אל תלכי. רוני אל תלכי, השמש לא תזרח עליי שאת לא לידי.